זה חיקויים, אני לא... עזוב, אתה לא תשכנע אותי. לא בא לשכנע אותך. כי הצורה היא אמיתית, אני לא משכנע אותך. זכותך לחשוב מה שאתה רוצה. מה ההבדל בינך לבין שרעבי? מה ההבדל בין שרעבי? שרעבים הם טהורים וקדושים, זה מה שאתה לא יודע. הם גם ניסו לשחזר את היכל המקדש. אני מדבר איתך על 100 בנות שנים לאחורה. והאלמן נפתחה ברחאות. לא הייתה לשאלה. עזוב, זה דברים שקשור. דבר בדוק, התימנים, בתימן. ניסו לשחזר את היכל המקדש. וזה ההתחרות. יש חילוקי דעות, יש אומרים כך, יש אומרים כך, אבל האמיתי, הם שחזרו את היכל המקדש בדיוק. והיה, זאת אומרת, בין החכמים, ביניהם, מלחמה, תעשו, כן תעשו, תעשו ככה, אתם תפלו, כל מיני. והקדוש ברוך הוא, איך שחזרו, אדמה נפתחה בלעה אותם. אני לא משקר, זה חוקים. תגיד לי, אתה בסילואן, שילוח, יש לך עדיין, אתה יודע את הבית שלך, איפה אתה גדלת? כאילו שם? אני לא יודע איפה גדלתי. אני יודע שאני גדלתי בסילואן. כן, אבל אתה יודע את הבית... אתה יודע מה, אני אספר לך משהו שלא תאמין. כן. מנוחתו עדן אבא שלי. איך קראו לו? רפאל עמרני. אני בחור שלו. כן. עלינו את ההר, אמי בהיריון, הוא ישב על החמור, ואמי מנוחתה עדן הלכה ברגל. ערבי, שכן שלנו, יראו לו חד XY, אני לא תרקם את זה. הוא אמין חבר באמת טוב. איך קראו לו? חד, ערבי. אומר לו, רפאל, אתה לא מתבייש, אתה قاعد على الحمار تشرب على حمار والمرأة حبلة بتطلع بالرجلة يعني الشاة هريون على بالرجل نلاقيها להר, זה נקרא היום בית חולים הגדול. הדסה. הדסה, היה קטן. כן. كله أبوي إذا المرأة بتقعد على الحمار رجلي بتنفح يسرحون هون الولد يسيح يعني يشيل بتاع على حمار ילד ייפול. אם תושיב אותך לחמור ילד ייפול. אז הכי טוב שחלה מלחמה. השתנה בספד. תבין מה אני אומר דברים שאני חזיתי. זאת אומרת, סיפרו לי, אני לא אמרתי. כן. הבנתי אותך. אבל אתה לא יכול לזהות את הבית ספציפי איפה גדלת. את הבית, אתה לא יכול להצביע על הרחוב הבית שלך. לא יכול, הייתי... וכמה היית שנגיד מורות סופר? אני זוכר, במלחמת השחרור, הייתי ילד גדול. כן. היינו עולים, ילד 33. היה לנו גבעה כזאת, היה לנו טרסות. איפה? בצפון. היה טבעת. לא, בירושלים. כן. היה לנו טבעת. היה לנו... שקדים. אבל זה היה אחרי תרפה, אחרי שעזבתם משם, אחרי שעזבתם. הכל היה שלנו. בסילואן זה היה? כן. ב-48? ב-48 עדיין הייתם בסילואן? עוד היינו שם. מאוחר יותר, לפני המלחמה. כן. לפני. אז הם לא עזבתם בתרפ"ט? לא, אנחנו כשהגענו לטבריה. כן. זה היה כבר עולם אחר. ואנחנו לא הגענו, הגיעו לפנינו סבא, דודים. אבל זה היה אחרי 48. זה היה אחרי 48. כן, עשו טרסות. כן. הכל בידיים. כן. זאת אומרת, לא עשו לנו, עברנו שקיעה, אבל לא זה. הכל בידיים. כן. ובאו הלבנים דווקא אותנו. כן, כן, כן. אשכנזים אתה מתכוון. ובנינו שם גם בתים. זה לא בנו לנו, לא נתנו לנו. איפה? בסילואן? בסילואן. לא, אני מדבר על טבריה. כן. כן. בסילואן... ואז הייתה מלחמה. בסילואן מי בנה את הבתים שם? זה סבי, סב סבי. כן, נכון. אבל תשמע, זה היה בתים יהודים טובים. כן. היום. כן. לא יודע. אתה יודע מה, אני אספר לך משהו? קשה להסביר את זה. היינו כאן מרבות
יש כל הספרדים והתימנים, כן. רק כלב, אני לא אשכח את כל החיים כן. שלי. אני זוכר, אני רואה את זה כאילו עכשיו. הוא יושב פה, הופה! שוכב, סבא שלי עובר, אני לא איתו, אני מלווה אותו בבית כנסת, עושה לו אותו דקות. מה אתה אומר? לא אשכח את זה. הכלב. כן! אני מלווה אותו בבית כנסת, כן. הוא חוזר לאותו מקום לשבת. אני בא, הוא מלווה אותי על הבית כן. כנסת, וחוזר לאותו מקום. כן. הייתי אומר לסבא שלי, סבי, הלו, מה? למה הכלב הזה? הוא אומר, הוא כנראה יש לו נשמה תורה יהודית, הוא לא יכול להיות, כן. כי לפי הכתובים, בכלב לא נכנסת נשמה תורה. כן. כן. זה מה שהוא אומר? כן. כן. אבל אני טועה. כן. אוקיי. עוד מעט שנגמר, זה תשאיר אותם לאכול. כן. אנחנו מחר נפגשים ב-11:30. כן. סבבה? יאללה, צדיק. כל טוב, כל זהירות. יש בעיה. כן. מה? זה לא כל אחד אוהב. כן. טוב, זה נפלא. אבל יש דברים באמת. שחרר, עוזר טוב. אבל תגידי, מה במורות תרפ"ט, סיפרו לך כמה הרוגים היו שם? רצחו? המון. רצחו וגם אנסו. המון. גם אנסו. לא רק אנסו, גם היכו, גם שחטו, ולא... ולא ברחתם משם? המשכתם לגור שם? הם, איך קראו לזה אז? היום אומרים לזה סכין, אז לא היה סכין. שבריה. שבריה. ורגע, ומה, אתם המשכתם לגור שם למרות זאת? לא, התפזרנו. אבל אתה המשכת עד 48, אתה אומר? כן, לא, אבל אבא שלי מחתן היה במשטרה הבריטים. של הבריטים, ושם עבר להיות שוטר, מה נקרא, שוטר... נוטר. לא שוטר. נכון, נוטר שלנו. היינו בנוחם, כן. בנוחם, טוב, יאללה. כל כך כואב. כן. אחלה. ביי ביי.